סדרת הילדות של כולנו נהרסה. מה שהכרתם כבר לא קיים. אין את הסדרה הזאת כבר באמת. הדמויות נראים אחרת, הרעים אחרת, ואפילו הבית ספר אחרת. זה כבר לא בית ספר לפיות. זה בית ספר לפיות ומכשפות יחד, אלפיה. וכל השואלים, כן, אני בן ואני ראיתי את זה. ולא, אני לא מתבייש שראיתי את אחת מסדרות הילדות הכי טובות לפני שהרסו אותה. הסדרה החלופית הזאת מדברת מלא על פשוט על העבר של בלום ועל מלא דמויות שפשוט לא היו. ולכל אלה שעברו את הפרק הראשון הם הרסו גם את הפרק הראשון. היא פשוט מסתירה יחד עם ההורים שלה את זה שיש לה כוחות קסם. וקיקו, הארנב החמוד שכולנו אוהבים, הפך להיות בובה. ויש עוד מלא דברים שהם שינו או הרסו, שאני לפחות לא אהבתי. תגידו לי, מה אתם חושבים על כל הדבר הזה? יש עוד מלא שהם שינו והרסו. אם יהיה הרבה עוקבים והרבה ביקוש, אני אעלה חלק 2. אז אל תשכחו גם לעקוב אחרי לתוכן. כמובן תגידו לי, אתם שמחים או עצובים?